אם ניסית מלא דיאטות שלא הצליחו, אם אתה מרגיש שאתה משועבד לבצקים ומתוקים, אז יש לי מסר בשבילך. זאת לא אשמתך. המאכלים האלה ממכרים, כמו סיגריות, כמו סמים. ואם אתה חושב שהתמכרת, אז הבעיה במוח, ולא בכוח הרצון, ולא במספר החוליות שלך בגב. שמי ציפי לבנה. אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר. עם התוכנית הנכונה וליווי מקצועי אפשר להיגמל מבצקים ומתוקים. אפשר לצאת ממעגל הדיאטות ואפשר לרדת במשקל בצורה שנשמרת. בסדנה לגברים, משקל בריא וראש חופשי, אני אלמד אותך בשמונה מפגשים איך להיגמל מסוכר ואכילה ממכרת. וזה הרבה יותר קל ממה שנדמה לך. לא תהיה רעב, לא תצטרך לעשות תרגילי כושר מטורפים, ואפילו לא תצטרך לצאת מהבית, כי הסדנה מתנהלת בזום. תאר לעצמך שאתה מגיע לאירוע. יש שם מלא לחמים ומנות אחרונות, ואתה לא אוכל מהם, כי אתה לא צריך אותם, כי אתה לא רוצה אותם. זה נשמע כמו חלום? זה לא. זאת יכולה להיות המציאות החדשה שלך. רוצה לדעת איך? תלחץ על הקישור ותבין.